ב4 מתעורר באיזה 4:20. אז מה באמת נסגר עם החיים? כשאין לך מסגרת אז אתה נכנס לסרט לא נעים. אני לא חי לפי שום לוחות זמנים, לרוב זה זיונים ומסיבות, אני מוקף בסטלנים. אז מה באמת נסגר עם החיים? כשאין לך מסגרת אז אתה נכנס לסרט. זה מיקוד 22, לזרום על ביט לאט או דאבל טיים, להיות צחי על הקרקע או הסטלה בשמיים. זה לפקוח את העיניים או לקום בצהריים, החלטות או לא להיות כמו ביתות באחוריים. אין לי זין, אוכל סרטים גם כשאני שבע. אם זה בא לי ברגיל אז בא לי להטיל מטבע. מה שהגורל קובע זה מה שאני עושה, אבל כשהמורל גובע אני רץ למחסה ולא רוצה לשמוע מאף אחד שבוע. עצבני כמו פסיכופת רוצה להיות רגוע, וכשאני רגוע ומרגיש שוב חי אתם מנצלים את זה ומנסים לדרוך עליי. אתם על LSD אולי, אם אולי נראה לכם כדאי לקבל מכת ברק מהניצוץ שבעיניי מלכוד של מזוכיזם. למה ההשראה צריכה לכאוב? כי אם אין סרטים רעים אז וואלה אין על מה לכתוב. אז מה באמת נסגר עם החיים? הולך לישון ב4 מתעורר באיזה 4:20. אז מה באמת נסגר עם החיים? כשאין לך מסגרת אז אתה נכנס לסרט לא נעים. אני לא חי לפי שום לוחות זמנים, לרוב זה זיונים ומסיבות, אני מוקף בסטלנים. אז מה באמת נסגר עם החיים? כשאין לך מסגרת אז אתה נכנס לסרט. KB 47. תפוס את הראש, תפוס אותו חזק לפני שהוא יפיל אותך לתוך המאבק. הכי קשה ומסוכן, הכי רחוק שיש מכאן, הכי שבור ומתוקן. יו אני מצייר דיוקן עצמי שלי ואנוכי, וזה יותר מהכרחי. טיפת ההיגיון עוזרת, בבקשה אל תברכי, אני צריך אותך איתי לשתות אותך כשחם. יו את אולי טיפה קטנה אבל אתה הפכי לים שבו יסחו המון דגים.